פרשת כי תצא. כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו אדוני אלוהיך בידיך, ושבית שביו וראית בשביה אשת יפת תואר, חשקת בה ולקחת לך לאישה, והבאת אל תוך ביתך וגילך את ראשה, ועשית את ציפורניה, והסירה את סמלת שביה מעליה, וישבה בביתך ובחתה את אביה ואת אמה ירח ימים, ואחר כן תבוא אליה ובעלת, והיית לך לאישה, והיה אם לא חפצת בה ושילחת לנפשה, ומחור לא תמכרנה בכסף, לא תתעמר בה תחת אשר עינית, כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה והאחת צנועה, וילדו לו בנים, האהובה והצנועה, והיה הבן הבכור לשניאה, והיה ביום הנחילו את בניו את אשר יהיה לו, לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנואה הבכור, כי את הבכור בן השנואה יכיר לתת לו פי שניים בכל אשר יימצא לו, כי הוא ראשית עונו לו משפט הבכורה, כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם, ותפסו בו אביו ואמו, והוציאו אותו אל זקני עירו ואל שער מקומו, ואמרו אל זקני עירו, בינינו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו, זולל וסובה, הורגמו כל אנשי עירו ואבנים, ומת וביערת הרע מקרבך, וכל ישראל ישמעו ויראו.